שטח. סליחה, זה לא עובד לרוב האנשים, אתה צריך להרים את הכל קצת. אז אני אדבר בקול רם, אין שום בעיה, בשמחה. אני אומר ככה, אז קודם כל בוקר טוב לכולם. אנחנו עכשיו יושבים, נמצאים בחורבת אומטינה, חורבת תאנה. אתר שמאוד ממחיש את סוג האתרים שאנחנו נראה היום בטיול, קצת כדי... אז תתקרב. אני מרים את הקול שלי עד כמה שאני יכול. עכשיו, שוב. מי ששומע. עכשיו, מה שאני רציתי להגיד, שאנחנו ניצבים פה על אחת מהגבעות של אדום ההר, לכיוון המישור. אפשר לראות כאן, מה שפעם, לפני שבנו את השכונה. אפשר לראות, אבל אי אפשר לשמוע. השכונה הזאת היא... די, זה נמאס, אפשר. השכונה הזאת כאן היא שכונת פסגות אפק, שכונה חדשה שנבנתה החל מתחילת שנות ה-2000, 3,000 יחידות דיור, תכף נגיד עליה כמה מילים. היא מסתירה לנו פה את הפאה הצפונית והמערבית. מאחורי האדם שעכשיו בפני תשומת לבי שלא שומעים אותי, מסתתר מבנה לבן. מי שיכול לראות אותו זה מגדל צדק, קומת שדליאבה, הארמון של משפחת ריאן הג'מאינית, מאמצע המאה ה-19, תחילת המאה ה-19, גם עליו נדבר בהמשך. מאחורה, גוש דן, חולון, לוד, אזור של בת ים, אפילו אפשר לראות קצת מתל אביב, אפילו את מגדל שער העיר, מבין האובך של היום שתקף אותנו אפשר לראות, דרומית לנו. שטח של התרשים שאנחנו רואים לטייל בו. ברקע האחורי בסיס צבאי של חיל התובלה. כאן מולנו, כאן יש גבעת הבורית שעליה מצודה מתקופת הברזל והתקופה הפרסית. זה בעצם הנקודה השנייה שנעבור בה היום. חרבת אומל איקבה או חרבת יקבים. למרות שמסמנים אותה בטעות על גבעה ליד, אבל זאת החורבה לפחות אשר מתקווה. וכאן אפשר לראות את הסיבה לטיול שלנו, כאן מצד מזרח ופארקי מזרח. הבנייה הזאת היא שינוי הנוף, והנקודת מפגש הזאת היא שבין פיתוח הווה, בין חדש לישן, בין עבר לעתיד, וזה בעצם התמה שמובילה אותנו היום בטיול. עכשיו, פה בין הגורנים לבין הבתים אפשר לראות עוד חורבה יפה וציורית, זאת חורבת אם אל חמם, שהיא בעצם המקום שבו אנחנו נאכל את ארוחת הצהריים. בעצם הטיול שלנו עכשיו הולך לעלות בין ערים ובין גבעות ולראות את זה. אז כמה מילים על התולדות של ההתיישבות היהודית פה במרחב אפק. אז קודם כל, האזור הזה, מבחינה של פעילות אנושית, הוא היה מיושב החל מהתקופה השולית, כלומר לפחות 250-200 אלף שנה. יש את מערת בידי או מערת נחל קנה המפורסמת, שבה נחשפו אבני יד, ופסולת אחרת של תעשיית האבן לצד שרידי חיות קדומות, מגה פאונה, מסטודונים, ממוטות, היפופוטמים, כל מיני יחמורים ודברים אחרים. אתרים חשובים נוספים מהתקופה הזאת נמצאים במרזבה, כלומר האזור, העמק הארוך שנמצא למרגלות הרי השומרון, שבאייל ובג'לג'וליה שנחשף לפני שנה. עכשיו בעצם האזור הזה הוא הגבול הגיאוגרפי בין הרי ירושלים לבין הרי השומרון. זה האזור שבו גם בתקופות יותר מאוחרות, מה שמכונה ג'בל נבלס או הר שכם, לבין ג'בל אל-קודס או ג'בל ירושלים, הרי ירושלים דרום עלינו. עכשיו, האזור הזה פה ספציפית, אם אנחנו נסתכל צפונה, אנחנו נראה מאחורי קו הגבעות הראשון עובר כביש 5. הוואדי הזה, שהוא אחד מיובלי נחל שילו, או נחל הירקון, נהר הירקון, נקרא בערבית וואדי רבח, או וואדי רבה, ועל שמו נקרא תרבות וואדי רבה, שהיא מכלול תרבותי משלי התקופות הפרה-היסטוריות, בין התקופת החלקוליתית לבין התקופה הנאוליתית, זאת אומרת בסביבות האלף השישי לפני הספירה, נתגלה על ידי הארכיאולוג יעקב קפלן בשנות ה-50 בתחום מעברת ראש העין. באתר הזה לראשונה קבעו את התקופה שלה, ומאז זה מציין תרבות מאוד מיוחדת שיש לה גם חשיבות לנוף הזה שאנחנו רואים. יש מכלול מסוים תרבותי שחוזר, התקופה הזאת מתאפיינת בהקמה של כפרים חקלאיים גדולים שמסתרים על עשרות דונמים. יש בהם בתים מרובעים, בנויים על יסודות אבן, אבל בנויים מבוץ. כלי החרס הוצבו ביד וחופו במירוק שחור ואדום ובחום, עם חריטות, טביעות אצבע ובצבע, והיו דמויות של בני אדם וחיות. עכשיו גם יש בה שימוש גדול מאוד בגרזנים וכלים דו-פניים שונים, כלומר שכלים שמסוטטים בשני הפנים. שוב, למה אנחנו מזכירים את זה? כי אנחנו, זה מאפיין את המרחב החברתי פה, מוצאים אותה למעשה מהגליל ועד לעבר הירדן המזרחי, עד לאזור של מדבה
דיבן וכולי. עכשיו, בתקופת הברזל המקושרת בהיסטוריוגרפיה המקראית לתקופת ההתנחלות והשופטים, וכן בתקופת הברזל ב' שהיא תקופת המלוכה, היה אזור הטיול שלנו בתחומי נחלת שבט אפרים. תחומו מצפון לנחלת יהודה ומדרום לנחל קנה, שהוא ודי קנה בן עמנואל ורבובה לקרני שומרון. עכשיו, נחלתו של אפרים הייתה הררית, אנחנו נמצאים בחלק הפחות הררי של הנחלה. אבל כך למשל בברכת משה לבני יוסף אנו מוצאים את הפסוק ומראש הררי קדם ומנגד גבעות עולם. נכון, מנגד גבעות עולם. גבעות עולם, וכמו שאפשר לראות זה משקף את הנוף שהיה במקור מיוער, עבר בירוע. ואפרים הוא כמובן שבטו שיהושע בן נון שלפי המסורת נקבר בכיפל חרף בערך 10 קילומטר ממזרח לנו, שמואל הנביא, ירובעם בן נבט מייסד הממלכה הצפונית ובית אחאב. עכשיו בהיסטוריוגרפיה המקראית המרחב הזה גם מקושר לקרב אבן העזר המתואר בספר שמואל. לפי ספר שמואל א' פרק ד' יצאו בני ישראל למלחמה בפלישתים כשהם חונים במקום המכונה אבן העזר, ואילו הפלישתים חונים באפק. אין הכתוב מודיע על סיבת היציאה לקרב, ואולם ניתן לשער כי לאחר מותו של שמשון חדרו הפלישתים עמוק יותר מזרחה לתוך נחלות אפרים ובניינים באזור ההר המרכזי. כפי שאפשר לראות, השיפוע פה הוא מאוד מתון. אנחנו עוד לא הגענו להרים היותר גבוהים והתלולים של השומרון, והדבר הזה מאוד הקל לאורך ההיסטוריה על פלישות למרחב הזה. עכשיו, בקרב הראשון נוסו בני ישראל ואיבדו כ-4,000 נפשות לפי הכתוב. כדי לתקן את תוצאות הקרב, החליטו בני ישראל לקחת עימם לקרב השני את ארון הברית ממקום שבטו בשילו. ורותם את ארון הברית נפלה רוחם של הפלישתים. ואולם הם התעודדו לאחר ששמעו את מפקדיהם אומרים להם, אם לא תילחמו בגבורה, סופכם יהיה שהעברים ימשלו בכם כשם שקודם אתם משלתם בהם. עכשיו, מבחינה ארכיאולוגית אנחנו יודעים שתל אפק באמת היה מיושב על ידי פלישתים, ומצאו שם מכלול תרבותי איגאי עם צלמיות שמכונות צלמיות יושבות, צלמיות כינור. ועוד כל מיני סממנים שבאמת מראים שהייתה נוכחות פלישתית במרחב הזה, והאזור הזה כבר מאופיין על ידי תרבות של פיטסים מסוג מסוים, צוואר הצווארון, ועוד כל מיני סממנים של תרבות חומרית שאפשר לשייך אותה למכלול תרבותי עברית. למשל כך שלא, באתרים הרבים שנחפרו פה בגבעות, לא מוצאים עצמות חזיר, שזה הסממן אולי הכי מובהק לצד סממנים אחרים של בתי ארבעת מרחבים שתכף נראה כמה כאלה. עכשיו, הפלישתים בסופו של דבר הביסו את ישראל ולקחו את ארון הברית בתור שלל, ושני בניו של אלי הכהן, חופני ופנחס, נהרגו. על מנת לדווח לאלי על תוצאות המערכה באפק, נשלח רץ משבט בניינים לשילו. הידיעה על תבוסת ישראל במערכה, מות חופני ופנחס ולקיחת ארון הברית כשלל בידי הפלישתים, גרמה לאלי הכהן לאלם כבד, דבר שהוביל לנפילתו מכיסו ולמותו. למרות שאין עדויות ארכיאולוגיות ישירות התומכות בכך, מקובל לזהות את אבן העזר עם חווה מתקופת הברזל א', הנמצאת על גדתו הדרומית של ואדי רבה, מדרום לאיז בית סרטה, שהיא היום אזור התעשייה אפק. לאתר המפורסם, למעשה אין לנו הוכחה ישירה ששם הייתה אבן העזר. עכשיו, במובן קצת יותר רחב, אם נגיע לתקופות המאוחרות של הנוף, הכוונה שלי הייתה לרכז את כל הדיבור פה כדי שאחר כך נוכל לענות. אז אני מצטער למי שביקשו, שאמרו שיש ילדות, קשה קצת לשמוע. עכשיו, מבחינה אסטרטגית אנחנו עכשיו באגף הימני של מעבר אפק. האגף הימני נשלט על ידי נהר הירקון, שהוא היה לאורך רוב עונות השנה בלתי אוויר, גם בשל הבוץ והביצות שהיו בסביבתו וגם בשל הזרם החזק. עכשיו, העיר אפק הכנענית, אפק לשרון, התפתחה החל מתקופת הטפח הקולי, תקופת הברונזה הקדומה, לתל הסמוך למעיינות. אחר כך בתקופה הרומית מוקמת שם אנטיפטריס על שם אביו של הורדוס, ובתקופה הערבית השם הזה גם נשמר לפחות בהתחלה בתור אבו פוטרוס. אז הנחל הזה נקרא נהר אבו פוטרוס. בתקופה העותומנית שוב בונים עליו מצודה פינאר בשר, ראש המעיינות או ראש העין. הוצבו בה 80 חיילים עותומנים שבעצם עשו פעולות שיטור בכל המרחב שבין רמלה ולוד לבין אזור קקון. עכשיו, מתי המצודה הזאת נהרסה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שהחורבות שלה הגיעו למצבם נוכחי בעקבות סדרת קרבות בין משפחות כמו תרבאי, פחרי דין אל מעני במאה ה-17 ודר אל עומר במאה ה-18 וכו', ולאחר מכן פירקו אותה. עכשיו, אזור המעיינות ואדום ההר היו קשורים זה בזה במסחר ונדודים, תכף נדבר על זה. אז קצת על האתר שאנחנו נמצאים עכשיו בו. אנחנו תכף נעשה סיור ונלך, יש כאן שרידים מאוד מאוד יפים. כשעשו את הסקר הארכיאולוגי פה,
בשנות ה-70 זה היה אזור של שטח אש. בבריה זה היה, לא? אה? זה היה בבריה פה? מה זה בבריה? סליחה. שטח אימונים שחצר. אתה אולי יודע, אני לא חייתי אז. היה שטח אימונים, היו פה מטווחים, אנחנו נראה אותם בהמשך. כל האזור הזה, צפונית לבית נבלה. היה בסיס של משמר הגבול. כן, משמר הגבול, מג"ב, היו פה תותחנים עושים אימונים. חיל אוויר. גם חיל אוויר היו מפגיזים פה, היה מטווח אווירי. אבל אם אני מרים את הכל ככה שומעים אותי, נכון? כן, כן, די איתה. תשימה לכם, נשים על זה. איך תן יותר טובה. הפוך. בסדר, שומעים אותי פחות או יותר? תקרב, תקרב את זה. למי יש תלונות שירים את היד? תקרב את זה. דווקא לשמע או בכלל? לשמע. אני יודע, אני קצת מעריך בהסברים. יש לך אולי אוזניה? לא מעריך, זה בסדר. יש אוזניה פה אצל הבן של... די, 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 די. טוב, רגע, בואו נעשה את זה בקצרה. כשעשו פה את הסקר הארכיאולוגי על ידי משה כוכבי, שהוא חופר אפק המפורסם, ויצחק בן אריה, שהוא אחד הסוקרים הגדולים של אזור השפלה, מטעם רשות העתיקות, נחשפו פה חורבות של יישוב קטן, ככה הם תיארו את זה, 70 מטר על 70 מטר, בראש גבעה, צופה מצפון אל יובל של נחל שילה, ויסודות של מבנים ושני בורות מים, אחד סתום, ובשני שלוש מדרגות חצובות, אבני פסיפס רבות ואבני שדה מעובדות, ושתי מערות חצובות, ותוסף בנייה מיוחדת. רק כשהתחילו את החפירות פה בפסגות אפק, התבררה מהותו המדויקת של האתר הזה, בית חווה ביזנטי מתוכנן עם גתות ובתי בד, אולמות מגורים מרוצפים בפסיפסים צבעוניים, אתם עומדים עליהם פה, אנחנו עכשיו נמצאים בתוך הבזיליקה כנראה של בית תפילה כלשהו, חדרי אחסון ואירוח, המבנה מעיד על עוצמת ההתיישבות במרחב הזה, שגם אם הוא נחשב דל מבחינה חקלאית, בסיטואציות נכונות שבהם יש לחץ דמוגרפי מאוד חזק, שבהם יש פיתוח של טכנולוגיות חקלאיות נוספות, שבהם יש השקעה של השלטון בהבטחת ביטחון ויציבות, שבהם יש פיתוח של דרכים מרכזיות, שבהם יש סחר ארוך טווח, שהאזור הזה יכול לנצל את היתרונות הטבעיים שלו בגידול של גפנים ושמן זית ולשווק לרחבי העולם הרומי, אז מתאפשר פיתוח כזה משמעותי. כמה מילים על הפסיפסים. אלה פסיפסים איקונוקלסטיים, אין עליהם דמויות, הם גיאומטריים, יש פה מדליון גדול, זה טרקלינום. זה התקופה הביזנטית. האתר הזה עד עכשיו לא פורסם בצורה מסודרת. אבל מה שאנחנו יכולים לדעת עליו כבר זה שמדובר בבית חווה ביזנטי, מהסוג שיש כאן כמעט על ראש כל גבעה ותחת כל עץ רענן, כמעט כל גבעה שתלכו פה במרחב תמצאו משהו דומה לו, אבל העוצמה פה היא מדהימה, יש כאן 254 מטר רבוע של פסיפס. 254 מטרים רבועים של פסיפס. כן, כל החול הזה שאתם רואים פה עם אפילו הקיצית, הקייצת שהגיעה לנו פה ממישור החוף עם החול, והורסת כאן את האתר. זה פסיפסים, הכל מכוסה פסיפסים. הפסיפסים הצבעוניים פה, תסתכלו כאן, מי שלא הגיע, איפה שאני עכשיו מצביע, שילך יראה את המדליון היפהפה הזה. מי חבר פה? רשות העתיקות, אני לא יודע מה בדיוק. רואי, זה תקופה בדיוק כמו חרבית בית שמן, הכנסייה בית שמן. לא יודע להגיד לך, זה בדרך כלל במאה החמישית והשישית לספירה הייתה תקופה איקונוקלסטית בבית הכנסיות הביזנטיות השונות. זה טיפוסי לתקופה, אבל שוב, מעניין המדליון הוא פה. איפה שאני מצביע, יש באמצע הוא חשוף, ותסתכלו טוב בשולי ה... המשטחים פה של הבד הזה ששמו של היוטה, תוכלו לראות את השורה הכללית של הצבע. יש כאן שני אולמות, יש פה אחד איפה שהגברים פה יושבים, מכוסה בפסיפס גיאומטרי פשוט. כאן אני עומד כרגע על אחד העמודים של הקסנדרה הזאת שמפרידה פה לשלוש חלקים, זה בזיליקה. אין לנו כאן אפסיס, אז כנראה זה לא היה בית פולחן. מה שכן יש לנו מכלול תעשייתי גדול. מי שירצה עכשיו לבוא אחריי, יבוא ויראה פה את בית הבד היפהפה הזה פה, ואת הגתות, ולאחר מכן אנחנו נראה את האבוסים. המקום הזה מיועד לשימור, איך בדיוק אני לא יודע מה יהיה פה, אבל אמור. אבל כרגע כרגע זה, יש כאן הידרדרות של האתר, אני הייתי כאן לפני 4 שנים, ומאז כבר אבנים נשברו, אנשים עקרו כאן אבנים, לחפש זהב טורקי. איפה הם? תשאלו אותם, הם לא פה היום. הם לא פה היום. יש כאן פסיפסים, כל זה פסיפסים, כל מה שאתם עושים עליו, כל האזור הזה, כל זה, כל זה, שם פסיפסים. יש הכל זה בית הבא, כל זה. תעמוד עליו, למה לא זה? אז נותן לנו להגיע כאן לאט לאט, נותן. רואי, למה חיגול?
למה זה נועד לסחוט את השמן? כאן היו דורסים את הקוף, את הסלים של ה... של התקפאים, של, של הגפן, כדי לסחוט את השמן. וכאן הבור איגום, שאחר כך היו מציפים את השמן. הים הוא כאן, איפה שם השבורה. זה הים. נכון, יש כאן, אמרתי, את כל המרכיבים של בית הבד, עם הבודדה, עם החריצים שסוחטים לתוך הגני שיקוע. כאן האבנים של המשקולות, העמידו אותם בצורה מסודרת, ובשלב מאוחר יותר, השתמשו בהם גם כהרחבה להרחבה של המבנה. יש כאן את ה... זה דוגמה, אגב, מאוד טובה, למה ראו כאן על פני השטח עד לפני שנתיים שלוש. ראו משקוף, כאילו, משקוף, הנה הוא נפל. יש עליו ברור נחמד, יש עליו איזה גם שיר שמי שטיפש כתב וזה מה שהם עושים עכשיו, אתרים כאלה בלי לחפור אותם אי אפשר לדעת את התקופה שלהם, זה יכול להיות הכל מהתקופה הפרסית ותקופת הברזל ועד התקופה הרומית והאסלאמית הקדומה. עכשיו כאן אתם רואים, האבן השבורה, שמו קצת דימוכים מסביב, יש כאן גם יש לנו דוגמה, אגב, לאפרופו למי ששאל, יש דוגמה להרס שקורה כאן. האתר הזה, אתם רואים איך הייתה כאן בעירה, קונפלגרציה, אז האבוסים נשרפו עם מה שבהם והתנפצו. כשאני באתי לפני 4 שנים, האבוסר היה שמור. כאן היה בהמות איפה שעומד ירון בוצר, המסכם שלנו. ואפשר לראות שוב את התכנון המאוד יפה, תראו את הבנייה המרובעת, המדויקת. היפה. ותראו גם איך האתר הזה ממוקם בצורה מאוד טובה, עד כמה שאפשר לראות, כי היה כאן מתחתנו עמק חקלאי ראוי לעיבוד. והאתר הזה בעצם חולש על אזור מאוד קטן, של אולי 400 דונם, ובכל זאת, ועל אף פי כן, אפשר היה לעשות זה. כאן יש מערה. עכשיו כאן, כבר העמיתים האמיצים מתחילים לרדת למערה. יש מערה, ולמה יש כאן מערה? מישהו יודע להגיד? שירים את היד. לשמור את היין. בדיוק, זה מערה להצסת התירוש. הצסת תירוש. מערה להצסת תירוש. אין פה תירוש. אל חמם. עכשיו המערה הזאת היא שוב כניסה לחיות האנשים, בשלבים יותר מאוחרים היא הייתה הדבר המשמעותי שראו כאן על פני השטח. את התאנים שעל פניהם, שעל שמם נקרא המקום הזה, אנחנו לא מצאנו, אבל היה כאן דקל שהחוצה אותו החדכונית. אז אפרופו שינוי טבע ונוף, אז גם מינים פולשים פה מכים. יש שם למטה, אני חושב, אבוס, ויש שם המקום ששימש גם מחסה לצון של שבטי הירקון במאה ה-20, במאה ה-19, במאה ה-18. היא חלק מהקומפלקס התעשייתי פה. אוקיי, אבל מה היא שימשה? חפרו אותה כדי לאחסן בה תירוש. כי התירוש צריך תנאים קבועים של לחות נמוכה. טמפרטורה קבועה. טמפרטורה קבועה של 15, 16, 17 מעלות על מנת לצוס בצורה מיטבית. עכשיו, את היין הזה לא היו שותים פה, היו שולחים אותו למעבר לים, להיספניה, היו שולחים אותו לרומא, היו שולחים אותו לביזנטיון, כי היין של הארץ היה לו חשיבות פולחנית.
וכמובן, יש פה קומפלקס מאוד יפה, קומפלקס מגורים, ראינו את הבזיליקה עם בית בד לידה וחדרי מגורים וחדרים לבהמות. איפה אזור הדריכה של הענבים? האזור הדריכה של הענבים הוא כאן, הוא עוד לא נחפר. אפשר לראות שהאחוזה יש לה קיר תוחם, שעד עכשיו לא נחפר לגמרי, ויש כמה גטות גם במורד למטה. נכון. והוא כאן מתחת, יש כאן משטח שלא נחפר עוד, אתם תראו בהמשך אחת כזאת גדולה. סליחה, איך אתה יודע שזה דווקא לענבים ולא לשמן זית שגם הוא צריך את הטמפרטורה הקבועה שלו? שמן זית פחות רגיש לטמפרטורה. מאוד רגיש. אז אני אומר לך לפחות לפי מה שאני יודע מניסויים, אגב גם בדקו כאן, מצאו כאן שברים של קנקני הגירה ליין, לא מזוכתים. עשו עליהם בדיקה, אוניברסיטת תל אביב, אבל זה לא פורסם, אז אי אפשר לדבר על זה עדיין. כי זה לא שלי החפירות, אם זה היה שלי, בכיף. כן, אז מי שרוצה שיסתכל כאן על האתר מסביב... מתקן לשמן, ראינו. מתקן ליין, לא ראינו. יש כאן, פה, מאחורי העץ, יש שם שני גטות חצובות. תסתכל, תראה. עכשיו... איפה יש גטות חצובות? לא יודע אם טוב בהאזנה. פה יש שניים. מה אתה מראה לנו? משטחים מרובעים. בנייה מושלמת מחרבת זכור, שזה מעל גירית. עכשיו... אני לא יודע איך מחזירים את זה. מי שסיים וראה והספיק לו, ונשנש קצת, אז בואו אחריי, ובירות מקדמה. פה זה ליין? עכשיו, למה צריך את הבהמות כאן? כי מי מסובב את האבן ים? כמה שמשתוללים. בסדר, אני אשתדל. עכשיו, בואו נראה. בואו נתחיל את דרכנו לכיווני חורבת המקדש. הנה, כאן למשל אפשר לראות איפה שאני עומד עכשיו. קיר, היא בנוי משתי שורות אבנים, שהוא קיר כנראה גם של אותה אחוזה, וכל השטח שמסביב טרם נחפר. זה לא הטענה שמובילה למערה שם? יכול להיות, יכול להיות בהחלט. יש תעלת הגירה שמה, שזה ממש, זה כמו מרזב צרפתי, מי שמכיר את זה.